הגעתי לאיציק במקרה, אני חיפשתי טכנאי, התקשרתי לחברה שעוסקת, שמייבאת אינטרקומים, זה האינטרקום שלי, והתקשרתי לשם, במקרה איציק ענה, כנראה שזה באיזשהו מקום הוא סוכן של החברה, אז הוא ענה לי, תשמע, אני יכול לתקן, בחברה לא מתקנים, אז אמר לי, בוא, אמרתי לו, בוא, תבוא אליי, אני רוצה שתתקן לי, סיפרתי לו מה הייתה התקלה, אצלי עבדו בבזק, חיברו לי איזשהו קו, באיזשהו מקום התקלקל האינטרקום, ואז איציק בא, חיפש, עבד יחסית קשה, אבל זה איש באמת מקצועי יסודי, ועשה עבודה טובה, חיפש, לקח לו זמן, לקח לו למעלה משעה, עד שהוא מצא איפה התקלה וסידר אותה לסביעות רצוני. איש מקצועי, אני מאוד ממליץ עליו.